גן התות, אנחנו באוהל משה. בית הכנסת יאנינה של עבדת צורן מיוון, כמעט אלבניה, מיוחד. מזמירות, פיוטים, סגנון ספרד, אבל של פעם, היפה והטוב. בית של פרנס, שהוא היה רק קומה אחת, היום זה כבר 3+. שכונת חצר אמיתית, עם כל סיפורי שכונת החצר. בית של יצחק נבון, אפשר לראות אותו פה, קטנצ'יק. בלי מים אין חיים, אין הבור מתמלא עליו בחולייתו כתוב, ובירושלים שכונות חצר זה יותר בורות מים.